טוב, ממשיכים לברר את כוח המדמה בתוך פרשת שבוע. מה שאנחנו עושים כל שבוע, אנחנו נזכרים בממרה של רבי נתן, שעיקר הבחירה החופשית של אדם הוא ברוך כוח המדמה. כלומר שבעצם יש לנו צעד שהוא מצייר, ושאנחנו צריכים ללמוד לעבוד איתו, וזה לא פשוט. לא, זה נקודה הבחירית שלנו. אנחנו בוחרים לחשוב טוב. אנחנו בוחרים, אנחנו לא מסכנים כי ההורים לא התנהגו יפה, אנחנו בוחרים לחשוב טוב, להרגיש טוב, להיות טוב, זה בחירה, הכל זה בחירה. ומשל, אם נסתכל על חטא העגל, אז נראה שזה לא חטא שהיה, זה חטא שאנחנו נמצאים בתוכו, וכל התורה נכתבה בשביל הפסוק האחרון, והיד החזקה בעיני כל ישראל. מה זה היד החזקה בעיני ישראל? פסוק האחרון של כל התורה כולה, שכל החמישה חומשי תורה, יד החזקה ששבר את הלוחות. יש לך כוח ששיברת. כמו שרבנו שבר את הלוחות, זה כל העניין. מה העניין פה? מה קורה פה? אלא שאנחנו מבינים שהעיגולים האלה, שתי בחינות בנפש, יש את הקווים, שתי עיגולים. הקווים זה קו של תקווה, זה הרוח. זה מה שבא מלמעלה למטה, זה מה שאומר לנו מה לעשות, מה לא לעשות. זה חשוב מאוד, זה הדרכה אלוקית, זכינו, העם היחיד בעצם, שזכה בהדרכה אלוקית. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אתם יודעים מה זה? מדהים. אבל חוץ מזה יש את הדבר הזה שנקרא עיגול. ועיגול זה בדיוק הפוך. עיגול זה להתחבר לעצמי, לחוש, אם זה בא לי, אם זה בתוך הבטן שלי. החוויה, עכשיו מה שעובד בעיגולים זה החלום, החוויה. זה לא הקו, זה לא מה צריך, זה מה בא לי. ולכאורה זה שתי תנועות סותרות, הפוכות לגמרי. אנחנו בתוך, הנה יש פה דפים. אנחנו בין תנועה שנקראת מה אני חייב, לבין תנועה שנקראת מה בא לי. אנחנו כל הזמן עובדים על שתי התנועות הנפש האלה. אנחנו צריכים בעצם לנסות לראות איך אנחנו עושים עם שתי אלה. אבל קודם כל, החטא הראשון, זה נקרא עיגולי צחוק. עשו צחוק, מה זה צחוק? צא מן החוק. יש את החוק, רוצים לצאת מן החוק. רוצים, תעזוב, זה לא מדבר אליי, זה לא מדויק לי, זה לא, כל מיני ביטויים כאלה. שזה אומר שהכל צריך להיות היום מאוד מאוד קשור לרכשי הבטן של, כן? ואז עושים סדנאות של שעות כאלה, להקשיב לגור ומה קורה לי, ופו, פו, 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 והכל עיגולי. מה זה עיגולי? לא מתקדם לשום מקום. נשאר תקוע. אז עולם התאוות, עולם האינטרנט, זה עיגולים של, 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 של חטא. וירא האם כי בושש. מתי זה קורה? מתי יש את הדחף אחרי עיגול? תמיד זה אחרי בחינת שש. כתוב בו שש, בו שש משה, בו שש, בשעה השישית. עיגול זה לא טוב כאילו? אז עוד מעט נראה שזה מצוין עיגולים. אבל צריך לראות איך, ממש איך. אז עכשיו, מה זה בו שש? זה כאילו אמור בו שש, שש, השעה השישית. מתי זה? מתי זה קורה? מתי יש את הדחף הזה לעיגול? בסוף היום השישי, למשל, בשבת, שבת יום של עיגולים. העיגולים קדושים, עיגולים לא של חטא העגל, כמובן. אבל זה לא סתם, אתה מגיע לאיזה קצה כזה של המספר 6, 6, זה 6,000 שנה, אתה בא לך האלף השביעי. מה זה אלף השביעי? מה זה אמות המשיח? איש תחת עינו, איש תחת גפנו. כאילו, חיים מסוג אחר, הנהגה אחרת. אין רע בעולם, אין, אתה לא מבין מה הולך פה. עונג שבת. אז אלף של עונג. כלומר, הבחינה של שבע זה כאילו, זה משהו אחר. אנחנו מבינים שלא סתם זה בדבר הזה. כי בו שיש משה לרדת מן ההר, ויקל העם על ההר. מה מחפשים? אהרון. מה זה אהרון? זה קו ימין בעולם של הקווים, בעולם של התקווה, בעולם של הרוח. יש גם מייצג של העיגול, זה נקרא קו ימין. קו ימין זה קו של חסדים, של רחמים, של חיבור. אז הולכים למי? הולכים לארון. מה מחפשים שם? אולי ארון יאפשר לנו. למה הולכים לארון? הרי אדם הוא מרדן, הוא רוצה לשבור לך את החנות. אומר, אפשר לשבור את החנות? לא, נכון. מה זה ארון? ארון זה מייצג בנפש אוהב שלום, רודף שלום, מקום של אהבה, מקום של קירוב לבבות. ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש.
אשר העלו מארץ ישראל וכו' וכו'. תתתתן מדלג, והתפרקו כל העם. מה זה התפרקו? יש חיפוש של התפרקות. אתה רואה, אתה הולך לכל מיני, זה נקרא מסיבות, זה נקרא מסיבות, טבע. או כל מיני כאלה שכאילו, תן לי די, לזרום, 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 זה התפרקות. זה התפרקות הנפש בסוף. למרות שהעיגולים שייכים לבניין הנפש. אבל פה זה נעשה בצורה של רק עיגול. זה הבעיה. מה הבעיה של העגל הזהב? שאתה עושה עיגולים מסביב העגל, שאתה מחפש רק את עצמך. רק את עצמך, רק את הכיף שלך. זה הסמים. מה זה סמים? תן לי כיף, תן לי להרגיש את עצמי, תרגיל לזה. זה תנועה אגואיסטית או אגוצנטרית, לא מקדמת את אדם לאף מקום. סתם, לאפשר לנפש להתפרק ככה. ואז החטא של אהרון היה ויקח מידם. וככה חז"ל מדברים קשה על, על מה שעשה אהרון, מה, איך, מה. ואז יעשו עגל מסכה. אז כל העגל הזה זה עגל מסכה. זה יוצר מסכה בינך לבין עצמך. ניתוק ממש. כי אתה חיפשת רק את עצמך, רק את להרגיש, להרגיש דווקא. אדם שהכי מחפש להרגיש ושהכל יעבור דרך חוויה, דמיונות, ניתוק. כן, אתה רואה איזה סרט, וואה, תן לי קצת להתפרק, קצת סרט, קצת... ניתוק. למה? חיפשת את ה... להרגיש את הטוב. אז דווקא זה לא עובד ככה בישראל. יש לנו הדרכה אלוקית שבאה מלמעלה למטה, והיא זאת שמאפשרת לנו דווקא לבנות את העיגול בצורה נכונה. בסדר? לבנות את העיגול בצורה נכונה. אז החיים קשים, כמו שאתה אומר, חיים קשים, רוצים להתנתק, רוצים לברוח, רוצים חוץ לארץ, רוצים זה, אבל הבעיה שזה אסור. למה זה אסור? כי זה כאילו לצאת מן החוק. אז ימלא שחוק פינו. זה כאילו עכשיו לצחוק. זה כאילו עכשיו לצאת מן הקו. כמו אדם שאומר, מה קרה? קצת לחלל שבת, קצת לשמור שבת. מה קרה? מה קרה? בא לי, לא הבנת? בא לי. יש לי בטן, נכון? הבטן שלי לא רוצה לשמור כעת שבת. לא בא לי, זה לא מצלצל, זה לא מדויק לי. לא מדויק. כן, מדויק, לא מדויק. יש ביטויים מצחיקים בכל דור, כן? כל שנה, אני חושב, אפילו. זה מדויק, זה מדויק, לא מדויק, כן מדויק. טוב. אז יש את האם מקרבת ואב דוחק פה, כן? הארון הוא, הוא כמו האימא, שמאפשרת וזה, והילד מתבגר, ומרדה וזה, והאם ככה שמאפשרת, ו... משה שובר את הלוחות. מה זה לשבור את הלוחות? למה שרקוע ששיברת, אבל זה כל התורה הזאת נכתבה? כי יש איזה חוק, וצריך לפעמים לשבור אותו, כדי לקבל לוחות שניים. חידוש. חידוש של עצום. משה רבנו מלמד לנו, כולל הקדוש ברוך הוא, תורה, הקדוש ברוך הוא, שרקוע, למדתי משהו ממך. יש לך איזה חוק, יש לך איזה ככה זה, אתה צריך לשבור אותו לפעמים, כדי ללמוד את האומנות, כן, של איך שזה יהיה עגול. למשל, אדם הוא מרגיש שהשבת כבדה עליו. קשה לו לשמור שבת. זה קשה, חברים, איזה זה. וכשמנו, תעזוב שבת עכשיו. תשמור שבת כי זה שבת. אין מה לעשות, זה כל נאמר בתוך 400 של הלכה. אבל, מתוך השבת הזה, אתה יודע מה? אתה לא הלכת עכשיו למניין. רצית. איך אתה רוצה לעשות את השבת הזה? תגדיר לעצמך איך השבת הזה צריך לראות. ואת אדם מתבקש לפעמים, בחינוך ילדים, לשבור עם ההרגל, למשל. יש הרגל, ככה ילדים הולכים לישון ב8 כל ערב, זה ככה, זה חוק, זה בא מלמעלה למטה, זה לא ניתן לוויכוח. פתאום צריך לקחת את החוק הזה ולשבור. לא רק צריך, זה חלק מהותי של בניין הנפש. לדעת שיש, זה חלק מהשיעור יש. חליל שביקשתי מאחד תוך כדי שניכנס לעיגול לאט לאט לאט. מה זה? אז קודם כל חשוב שיהיו הרגלים, חשוב שיהיה תורה, חשוב שיהיה קו, אי אפשר בלי. קו נשון תקווה, זאת אומרת זה מה שנותן לנו דינמיקה בחיים. וחשוב שיהיה גם שבירת הקו, עיגול, בעניין העונג, בעניין החוויה, בעניין... בסוף אנחנו חיים עם שתי, צריך להיות מודע לזה רק. אנחנו חיים עם שתי נטיות שבדיוק הפוכות. ואיך אני יכול להכיל את שתי הדברים האלה? יש אנשים שסובלים מהפכות שהם חסרי ויסות רגשית, כי פעם בקשים ממך
להיות רציני, להתכנס, ללמוד, זה פעם מבקשים ממך לשחרר, זה קשה, קשה להכיל את ה את ה את ההפכים. זה סוג של בקשת האיחוד הזה, שזה מיוחד לישראל. תדעו לכם, אין תורה של האיחוד חוץ מישראל. אין שום פילוסוף בעולם שפעם טען טענה של אחד, של ראייה אחדותית, של לראות את הכל בצורה של חיבור בין הפכים. לא שמענו. יכול שיש אחד ולא שמענו עליו. גם הקונפוציוס והבודה וזה פאפאפאפא, זה סוג של הפוך, ביטול אל אינסוף, זה לא זה. אין באמת תפיסת האיחוד בין ההפכים. לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יעשה מחול לצדיקים. דווקא זה לא מפחיע, זה יפור, זה מנעים את ה... אתה יודע, תוך כדי. זה העיגול, תוך כדי קר, מתאים דווקא. אמר רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא, כתוב מסכת תענית, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, והוא יושב ביניהם בגן עדן. כל אחד, הקדוש ברוך הוא, חבר מהסניף, יושב ביניהם, כל אחד ואחד, מראה באצבעו, שנאמר, ואמר ביום ההוא, הנה אלוקנו זה, קיווינו לו, ויושיינו, השם, קיווינו לו, נגיל על נשמחה בו. כאילו, יש פה אווירה של האלף השביעי, כן? זאת אומרת, אנחנו באווירה לעתיד לבוא של מחול הצדיקים. שהמחול זה בדיוק אותה תנועה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מתחברים כולנו באותו רמה של ריחוק, יש פה איזה חזון של המחול, חזון של העיגול, שבשבת זה נקרא השוואה גמורה. מה זה שבת? יש פה דפים, נכון? איפה דפים עוד? יש פה דפים? יש פה דף, פה בצד השני. יש פה דף. הנה, כן, שמע על השולחן, ואחרי זה בא... מה זה מחול? מה זה עיגול? כל אחד נמצא שווה בשווה, דומה בדומה. זה המדמה. העיגול זה המדמה. זה נקרא אצל הבעל נפש החיים ההשוואה הגמורה. מה זה השוואה הגמורה? אצל הקדוש ברוך הוא הכל אחד. בשבת הכל מתקרב להכל אחד. אתה אוכל, אתה עם השבת. אתה שותה, אתה מתפלל, אתה לומד תורה. הכל זה שבת. הכל זה בתוך השבת. אין חידושים בשבת יותר מדי. זה כאילו, זה מקום עיגולי מאוד מאוד מאוד. של עונג. העונג זה לא משהו שהוא דורש איזשהו חידוש. זה כאילו לחיות את החלקיקי האוויר של השבת. אז זה מזכיר לנו איזו בחינה מאוד מאוד גבוהה שנמצאת אצל הקדוש ברוך הוא, שאצלו הכל אחד. אין למעלה, אין למטה, אין הבדל, הכל אחד. זה בחינה מאוד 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 גבוהה. כשאנחנו בעיגול הזה, במחול הזה, אנחנו מתקרבים אליו. העגל הזה, כתוב, והריזל כותב שהוא היה בעצם חמור ובהמה שהוא גב אל גב. אומר לנו הריזל, הנה המשכן היה לחפר על עגל הזהב המורכב משניים, שור וחמור, כמו שכתוב, אל אלוקך ישראל. ולא אמרו זה אלוקך, ולכן יבוא הזהב הראשון אחד, של אחד, שבאלו היו דגים על תחומות טוב וכו'. ואת מה בעצם העגל הזהב היה? ככה. היה שור וחמור גב אל גב. כי מה זה בעצם העיגולים של החטא? העיגולים של התאוות, העיגולים של ההתפרקויות, העיגולים של הסמים? מצב שאתה מתחחק מעצמך. זה, תבינו, הדבר שהוא הכי גבוה יכול להיות הדבר הכי נמוך, בסדר? והכי גבוה, עונג שבת, השוואה גמורה, הקדוש ברוך הוא, יכול להיות הדבר הכי נוראי. כי בעצם מה אתה מעלל? אתה מעלל את הגב אל גב. מה זה גב אל גב? זה מצב שאדם הוא כמו אלוקי מסכה, אמרנו. אדם הוא לא מחובר לעצמו. המנותק מעצמו. אדם הוא כאילו, הוא חי, הוא כל כך מחפש את עצמו שבסוף הוא מנותק מעצמו. זה הפרדוקס, זה הפוך על הפוך. אתה כל כך מחפש את הכיף שלך, בסוף אתה חי חיי ריקנות ואתה רוצה להקיא את החיים האלה. כן? זה תרבות מערבית שבנתה את העגל הזהב, בנתה את הגב אל גב, בנתה את המסכה הזאת של המסר שלה, של האינטרנט, וגרמה לבן אדם שהוא כל הזמן חי גב אל גב. למה? כי הוא כל כך רוצה ליהנות. כל כך רוצה ליהנות. אבל זה ים של הפחות נפשיות שרק מבוססות על מה? אני רוצה, למשל, מה זה הפחה כפייתית? אני רוצה שיהיה טוב. אני רוצה שיהיה טוב. אז אני אשטוף ידיים, אני אשטוף ידיים. המון המון דברים שאדם עושה כי הוא רוצה רק שיהיה טוב.
כן? אדם מתחתן, הוא רוצה שרק יהיה טוב משתו, לא ויכוחים, לא כלום, לא מרימים יד, לא מרימים... בסוף משם יוצאת כל האלימויות וכל הדברים, כי אתה אומר, לא, לא רים את הכל, לא רים... כל... יש בתים שההורים הולכים על קצה אצבעות כשילדים ישנים, אצלנו זה הפוך, ילד יושן דווקא, למה? שיתחגם, שידע, שידע, ואז הוא יגדל, הוא יוכל לישון ברכבת, כאילו, שלא הרגל. אז זה חשוב, זאת אומרת, יש פסנתר, וזה דווקא, כי בעצם אם אתה יוצר אווירה של, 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 של שהכל צריך להיות כמו שצריך, זה הבתים הכי טובים בדרך כלל, שהכל צריך להיות כמו שצריך, והכל, הילד צריך לכבד אותו, ותת לו בדיוק כמו שמתאים לו, ולא יותר מדי, ולא פחות מדי, בלבלבלבל. יצרת נפש נכה, נכה, כי הבן אדם הזה לא למד לקבל הדרכה ממקום אחר. אנחנו צריכים פה קצת טיפה לצאת מעצמנו, להבין שיש פה הדרכה אלוקית. תראו, לפני הרב קוק, אני עוד אחזק את הנקודה, אני מטלטל אתכם בין העיגולים הטובים והפחות טובים. תראו מה אומר רבי נחמן, איזה פסקה מופלא שצריך ללמוד בעל פה. מה זה החיבור הזה שהוא בא למקום של ליבו חפץ? איפה אתה לומד תורה? מקום של ליבך חפץ. מה זה המקום הזה של הלב חפץ? לך אמר ליבי בקשו פניי. וואלה, מעניין. לך אמר ליבי בקשו פניי. רגע, מי אמר מה למי? אומר רש"י, בשליחותך אמר ליבי. אז הלב שלי, מה שהוא אומר לי, בעצם זה השם שמתגלה בלב שלי. כי עיקר האלוקות בלב, כמו שכתוב, צור לבבי, צור שמתברך לבבי בלב, פסוק. כמבואר אצלנו במקום אחר, ומי שהוא בר לבב, זאת אומרת לב נקי, מבחינת ליבי חלל בקרבי, יוכל לדע עתידות על ידי מה שהלב אומר לו, שהוא דברי השם ממש. וזהו, לך אמר ליבי, בקשו פניי, לך בשליחותך כנל, כי מה שהלב אומר, הם דברי השם ממש כנל ואבן. זאת אומרת שזה לא לכל אחד ניתן הדבר הזה, שהלב פתאום אומר לך מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ממש לא. אנחנו עושים שזה הרבה תורה, הרבה שקידה, הרבה קו, המון קו, כמה קו צריך כדי שהלב יהיה בר לבב. מה אתה אומר? לא, עם הרבה סמים דווקא הלב הוא מתחיל להיות הכי גבל גב, הכי אטום, הכי מרוחק. כי הכיף שאתה יוצא כשאתה שותה גם קפה, תעזוב סמים, סוכר, פחמימה, רואה סרט לא טוב. מה זה הטוב הזה? זה טוב שיוצר מפח נפש בסוף, יוצר ריחוק בסוף. גם אוכל? אוכל, אדם אוכל, אוכל, הוא מכור לפחמימות. אז מה הוא עכשיו? הוא עכשיו מרגיש טוב. ומה קורה עוד מעט? כואב הבטן. מה זה כל התרבות הזאת של האכילה היתרה, למשל? כן? שאדם מחפש את העיגול, שהגוף יהיה עגול, אז הוא בעצם, מה הוא מחפש? הוא מחפש שיהיה טוב לו. ואז מה קורה? רע לו. והוא כל הזמן, הוא כועס על עצמו, הוא שונא את הגוף, הוא שונא את עצמו. מה? והוא לא עשה דברים כדי דווקא להתחבר. אתם מבינים? יש פה היפוך. אבל ברגע שזה מתנקה הדבר הזה, על ידי הרבה קו, הרבה תורה, הרבה שקידה, הרבה קבלת עול מלכות שמיים, הרבה משמעת, אמרנו, יש משמעת, אדם קם בבוקר, נץ, תובל, אין, קם בחצות, אדם משמעת עצמית, הוא זה שיזכה בסוף לליבי. הלב מתחיל לגלות את דבר השם. כן, הרגש הולך בכיוון, זה כמו שתי, איך זה נקרא, שתי גלגלי שיניים שמתחברים ומתחילים להסתובב. זאת אומרת, רב קוק, יש פה רז עולם הזה, זה נקרא. מה זה רז עולם הזה? זה הפרח. הכל, אומר רב קוק, בשביל הפרח. כל העולם הזה נברא בשביל... מה זה פרח? פרח זה מופלא. למדתי את זה מהרב קשתיאל. מה זה פרח? פרח, לכאורה, צריך להיות רק פירות. פרי זה התכלית. יש עץ, להביא פירות, זה המטרה. פתאום, כדי שיהיה פרי, צריך שיהיה פרח. מה זה פרח? זה סתם, סתם, ללא שום תועלת. יותר מזה, אם יש רוח עזה ומעיף את הפרח, אז, מעיפה את הפרח, אז אין פרי גם. זאת אומרת, זה נורא הופך את העולם לשבריר. אבל הכל בשביל הפרח. מה זה הפרח? הפרח זה המקום היפה הזה, שהוא נברא בשביל זה רק. בשביל שאתה תראה ותראה, איזה יופי. הבנתם? כלומר, בסוף
יש תכליות, יש מטרות, יש להיות עשיר, להיות זה, לרוץ על הכביש. בסוף יש משהו שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, זה לעצור ולהסתכל על הפרח. תראו מה שאומר הרב קוק. שיפת החיים היצירה, היצירה, מקור החיים, בריאת העולם, במקום מאוד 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 גבוה, במקום עליון, הולכת ושופת היא ליצירה העליונה, יצירת השכל והטוב והשירה, משתפלת היא דרגה אחר דרגה, ויוצר דרגות של חומריות לאט לאט. הטוב האלוקי הזה, בבריאה מה הוא עושה? עד שיוצרת את החומריות. נעשה טבעית קשה, חשוכה, קשורה לחוק אפר, אבן וברזל. והארץ הייתה טוב, אבוא וחושר, פסוק שני בתורה, מה אתה כזה דרמטי? תן לי קצת לטעום מאור השם. ויאמר השם, יהיה אור. וואה, סוף סוף אור, גנוז לצדיקים לעתיד לבוא. זאת אומרת, תן לי ליהנות מהחיים. בראשית ברא אלוקים את השם ואת הארץ. נפילה אחר נפילה, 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 נפילה. ועד שבא האדם. עד שבא השבת. ואת כל הנפילות שבבריאת העולם, אומר הרב קוק, פה אני אדלק טיפה, כל הירידות האלה, הם לצורך עליה. אז זה מזכיר התנועה הזאת. אתה לוקח את עצמך עול מלכות שמיים, זה כשאדם חוזר בתשובה, נכנס בישיבה, לומד תורה, מרגיש שהנפש שלו מצטמקת ורע לה. ככה בהתחלה. מצד אחד יש התלהבות מטורפת, מצד שני, איפה כוחות החיים? הייתי אדם שמח, מחבק כולם ברחוב, הייתי אדם שופע חום, נכון? הייתי אדם על חוף הים, פתאום נידוס. נידוס הבן אדם. וזה לא זה, זה לא ככה, אלא זה הפוך. כל התורה הזאת, באמת זה עובר דרך איזו מוכנות לכניסה לעולם של התכנסות. אבל הכל זה בשביל, מה זה הפרח, אומר הרב קוק? מהחיבור הנעלה מתחדשים אורות ונגועות רבות, יצירות נפלאות, שבהם מתגלה הכבדות הארצית עם השאיפה השממית. מה קורה בבריאת העולם בסוף? יש לך גם וגם. גם מוח שמאל שהוא כולו מגמתי, וזה משהו קטן, גם מוח ימין שהוא כולו שמיים, כולו שמיים. בסוף אנחנו נדרשים אל החיבור הזה. נשמת האדם, בכל חגביה השונים, כן? הסדקים השונים, היא פרח רז עולם הזה. פתאום יש לך את הדברים, התורה האינסופית הזאת, פתאום אתה מוצא את הקול שלך. פתאום אתה מוצא את הגילוי העצמי שלך. פתאום אתה מוצא תפילה בתוכך. כי למדת תורה כזאת היא, שאחרי זה התפילה שלך היא תפילה אחרת לגמרי. כי אתה נכנסת בתוך עולם של משמעויות, ושל תובנות, ושל עמקות, שזה קצת כבד, אבל בסוף יוצא מזה העיגול הכי עיגולי, היופי הכי יפה, החוויה הכי נעלה. אתה יוצא מזה, אתה אומר, וואי, מה בזבזתי את זמני במועדוני לילה? מה היה שם? לא היה כלום בסוף. למה? כל אחד רוקד עם עצמו, אין חיבור, אין מגמה, אין, הכל ריק, הכל... ואתה יוצא מהשבת הזה, אתה יוצא מהיום לימוד הזה, אתה אומר, אין על התורה הזאת. מה קרה שם? בסוף למדת תורה, מה, לא, מה פתאום? הייתי מול העיניים הבוקות אור של הרבנים, והייתי זה, והתחדשתי, ולמדתי דברים שלא שמעתי מעולם, ונרגשתי שהנשמה שלי מתחילה להופיע בגוף שלי, ושאני מתחיל להיות אדם קדוש יותר, ואתה לא מבין איזה הנאה הזאת. מסתכל, אני אומר, מה? אבל איפה, אתה יודע, איפה הקצב, אתה יודע, קצת כיף כזה, איפה כיף? לא הבנת. זה ההנאה הגדולה. זה הכיף הגדול. ואת העיגול, ועכשיו אנחנו בדור של ניו אג' מזרח הרחוק, של הרבה תנועות גוף נפש, והרבה חוויות, וויפסנות, ודברים. וניו אג' של הרצון שהדברים יבואו בתל אביב, כל התנועה היא כאילו ש... אתה יודע, שקבלת שבת בתל אביב עם גיטרות ורמקולים, כאילו, כולם, לך, דודי, ובגדי ים, כולם, כאילו... המון, זה, אפשר לצחוק מזה, אבל אפשר דווקא לסמוח גם. כי זה אומר שיש איזו תנועה כזאת שבעזרת השם, בעזרת השם, צריך שתתקדש כמובן ותתכנס לעולם המהות גם, לא רק לתחושות וחוויות, אבל זה שיש עם שלם שדורש חוויה היום, זאת אומרת שאם נחבר את זה לעולם של קודש, נבואה. זה הנבואה. מה זה נבואה? כל הישות שלך
פרח. אתה הופך להיות גילוי יפה של האלוקות בעולם. לא בשביל התועלת, אלא ככה. אשריים שככה לו. מה שאתה חי, אתה שותה מים עכשיו, אתה עם הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר עכשיו עם החבר שלך, אתה אוהב אותו, כאילו הוא חלק ממך. אתה... זה נקרא כוח המדמה. כוח המדמה דורש מאיתנו לקחת את הקו ולעגל אותו. לקחת את הקו ולחיות אותו. כל את התורה שאתה לומד, אתה לומד איזה דף גמרא, תעצור, אומר הרב קוק, תעשה לבן בין אות לאות, בין מילה למילה, משמעות למשמעות. תתבונן במה שכתוב פה, מה זה לי? מה אני עושה עם הפרה ועם השור ועם הבור ועם העירובין? מה אני עושה עם זה? מה זה לי? כלומר, לכאורה אתה לומד תורה, אז אתה לומד תורה, אתה לומד שתוספות אומר ושהראש אומר וכל ראשונים אחרות, אין, תרביץ, תלמיד חכם. אבל תלמיד חכם, תלמיד שיודע בסוף עם התורה הזאת להאיר את המציאות. רצית לשאול משהו? לא, אתה לא משתמש בעיניים לראות את הפרח, פשוט רואה פרח. זה בא. סבא שלי אשתי הרב משש, הרב יוסף משש, מאוד אהב לטייל בשוקי פרחים. זה היה ממש התענוג שלו. והיה מתבונן כל פרח, כל פרח מרבו, מה סליחה השם. אומן, הוא היה אומן, אמיתי. כן. כן. כן, אני אומר, לא אמרתי שלא משתמשים בעיניים לראות את הפרח, אמרתי שמציאות של פרח זה בא להעיר לנו על הנבואה. שיש בחינה בחיים האלה, שזה בחינה לשמה. בחינה סתם בשביל היופי, זה מה שהתכוונו. סתם, אתה אוהב את אשתך? כן. מה, למה? מה, למה? מה זאת אומרת? לא יודע למה. לא יודע, אתה מבין? לשמה, זאת אומרת, ככה. למה אתה גר בארץ? למה אתה לא נוסע לחול? אז עולם הסיבות זה עולם עדיין מאוד מאוד קווי. אנחנו רוצים את העיגול, כלומר את להיות שם. למשל, זה כמו טירוניסט שהופך להיות כבר, הפנים את הקול של המפקד, אז הוא כבר לא צריך טירונות. הבנת? יש איזו בגרות כזאת אצל החייל, שהוא צריך אחד שכל זמן מפקד עליו, ומה עשית, ולמה עשית, ו-20 שניות. הוא כאילו, הוא כבר הפנים את הקול של המפקד, הוא בעצמו אמיץ, מוסר את נפשו, באמת מוסר את נפשו, באמת אכפת לו. מה, מישהו אמר לו שאם לא, אז הוא יכתוב? לא, פשוט הוא נשמה גדולה, שרוצה לעשות משהו גדול בעולם הזה. אז אני אתן לזה תרגיל מעשי, שתיאר הרב אלישע ינון המתוק, והמחה כולם צדיקים, ספר ממש ממש מתוק. הוא אומר, אתה צריך להגדיר לעצמך בחיים האלה 4 חלומות. תרגיל, סדנה, עושים סדנה עכשיו, בסדר? מעשי. קודם כל, תדמיין את עצמך זקן, איך אני רואה את עצמי שם מבחינת הכל. איזה סיפור אני רוצה לספר על עצמי, מה האדם הזה שהוא בן 89, מסתכל אחורה ואומר, מה אני רוצה להסתכל אחורה, בחיים להגיד, הנה עשיתי את מה שרציתי. תעשה פעם, תתבונן, מה הציור של עצמך כזקן, איך אתה נראה שם? ציור, תזרוק לעצמך איזה ציור. איך אתה רואה את עצמך, במה אתה עוסק, מה מעניין אותך, מה אתה שמח מהחיים האלה, ממה עשית? אתה בן 119, סליחה. 2, שנייה, נעשה את כל התרגיל ואז נשאר. 2, תדמיין את עצמך בגיל 50, זה הגיל שלי, בעיה. באמצע החיים, ומה אותו דבר. עכשיו, שעשיתי את זה שמה למעלה, איך אני בגיל 50 צריך להיראות? למה אני רוצה להגיע? מה הנקודות? אני עוד פעם, אני לוקח את הנקודה, זה נקרא העיגול, ואז כל העמל שלי, הוא יהיה עמל לקחת איזשהו ציור שאני בני. בסדר? אני מצייר איזושהי אהבה ביני לבין ילדיי, ועכשיו זה ייקח זמן, זה לא מחר. אבל לאט לאט, איך אנחנו בונים את האהבה הזו? יפה, אתה זורק איזו נקודה כזאת של ציור, עיגול, ואז אתה עמל, עמל. להתקרב לדבר הזה. 3, עכשיו לדמיין, זה ממש הולך לפי הסדר התרגיל, לדמיין חלומות של עוד 3 שנים, קשורים לחלום הראשון והשני. בסדר? הבנתם? תיצור איזה ציור, מה? תעשה את זה גם למחר, אגב. כן, אפשר, זאת אומרת, אפשר למשיך את התרגיל הזה. ואז חלום לאמיצים,
מהו החלום של היום. כל בוקר אתה קם, או בערב אתה הולך לישון, מה אני חולם, מה אני רוצה, מה החלום, איך אני רואה את היום שלו. מה זה חלום? חלום זה עיגולים, ואז אתה יצרת, אבל אי אפשר לחיות בחלום, כל הזמן לחלום. צריך בסוף עמל, צריך קו, אבל בסוף אתה רוצה להגיע לזה. אתה רוצה להגיע לנקודה הזאת, נקודה פנימית של החיים, למה הכל זה? למה אני חי פה? מה המשמעות של החיים שלי? למה באתי? יש לי עוד בתורה, יש לי משמעות בעולם הזה. לא סתם הקדוש ברוך הוא רצה אותי, הוריד אותי לעולם הזה. לא סתם, הוא לא התבלבל בין החוטים. יש משמעות. מה המשמעות? מי יודע? לך אמר לבי בקשו פניי. תקשיב ללב, כלומר, תקשיב לחלום, תקשיב להערה, מה שמראה לך, ארבע קריטריונים לדעת מה הרצון שלך. אחד, מה ההצלחות שלך? במה אתה הצלחת בחיים שלך והרגשת שאתה טוב בזה? שתיים, מה הכישלונות שלך? כי זה לעומת זה עשה אלוקים. אדם נופל בתמונה הפוכה במקום תקומתו. זאת אומרת, בעצם, בדברים שלא ידעת לעשות, אתה תסתכל טוב טוב, איפה שהיה לך קשה, איפה שהיה לך זה, תסתכל בתמונה הפוכה, תנסה לתרגם הכל בדבר. אל תקיע על חטא, תעשה חור בחוצה מרוב וזה. תראה, יש פה נפילה לצורך עלייה. תסתכל הפוך ותראה שהכישרונות שלך והנפילות שלך בסוף הן מתאימות זו אין זו. תרגיש שעשיתי מאות פעמים. הפוך. את אדם הוא אוהב לאהוב. אבל הוא נופל כל הזמן בתאוות. אז רגע, וזה הפוך. תאווה זה רצון לקבל, רצון זה... אל תדאג. כנראה זה המהות שלך, אז העטיפה החיצונית זה נקרא תאווה, זה אומר שבאמת אתה... כי באמת הוא מגדיר, הרצון שלו זה לגמול חסדים לכל העולם. שלוש, מה מיקומך בכלל? היית בכיתה שלך, בצופים, בבני עקיבא, בנוער העובד, כל קבוצה איפה שהיית, באוטובוס, כשיצאתם לטיול. מה המקום שלך בכלל? במשפחה שלך? אתה מצחיק, אתה חכם, אתה שותה כזה, אתה מתבונן מהצד, אתה אדם ששוחה, מני כזה, אתה... אין סוף תפקידים, לא סתם. זה שייך לך, זה משהו ששייך לך. אל תיקח רק אחד, תיקח כמה מצבים, ותראה בצבא, זה פה שירות לאומי. תראה שיש פה... וארבע, השם שלך. השמו של האדם מאיר על מהותו. שמו, שם משפחה, השם. תתבונן על השם הזה. השם הוא ציור פנימי של מהותך, הוא מגדיר איזשהו משהו שקשור אליך. כן. מה המקום של הדמיון? אז יש שתי סוגי דמיונות. יש דמיונות של עגל הזהב, יש מדמה. מה ההבדל? הדמיונות של עגל הזהב זה בא מרצון מאוד אגוצנטרי, אמרנו, אגואיסטי, שהוא רק עסוק בשביל לי כיף. המדמה הוא ציור אלוקי שיורד לי מן השמיים. זה כאילו יצר הטוב, יצר הרע ממש. ואמרנו שנקודת הבחירה לעבור מעולם של דמיונות לעולם של מדמה. בעצם זה נקודת עבודת האדם, עבודת השם שלנו. אנחנו מתפללים כדי לקחת את כל העולם הדמיונות, להפוך אותם למדמה. זאת אומרת, העבודה, עבודת הנפש, היא זאת שאנחנו מנסים כל הזמן לראות יותר מבפנים, הכל בדשם חוץ מראיית השמיים, לראות את המציאות בראייה פנימית יותר, זה מדמה. אבל כשאני הולך לקניון ואני מתחשם מספוטים ומתקנה, זה בעצם שאני קלו בתוך עולם של דמיונות. בסדר? זה אותו מילה בעברית. לפעמים אצל רבי נחמן כתוב מדמה, אבל הוא מדמה על דמיונות. לפעמים אצל הרב קוק כותב מדמה, אבל זה דמיונות. לפעמים כתוב דמיון, אבל זה מדמה. בלבול. תזכרו, אבל יש אחד טוב, אחד פחות טוב, ולפי התיאור של אותו, אז אתה מבין במה מדובר. אבל נגדיר את זה ככה. דמיונות ומדמה זה יותר פשוט וככה. מה, לא סתם אדם תופס תפקיד בתוך כלל. לא סתם, זה שייך לזה מהות. אחד תמיד הוא החכמולוג הזה שיושב, שזה מתייעצים איתו, הוא יועץ. אחד הוא כזה יותר עם עצמו, כותב, תמיד שהוא מרברת, כותב מחשבות. אתה רואה נטיות נפש בתוך כל חבורה. כן, זה לא סתם, זה מדויק. אדם יש לו כמה ילדים, הוא רואה, כל ילד יש לו איזה תנועת נפש. אז ההורים הרבה פעמים יודעים
טוב, כל ילד, מה הוא צריך, זה חלק מחינוך ילדים ממש, לנסות להגדיר לעצמך לפחות, כל ילד מה, למה הוא שייך. ואז אתה פחות מתפעל, פחות נלחץ. עכשיו אתה רואה ילד קצת, מצד אחד פורק עול כזה, מרדן כזה, אבל אתה חש, אתה מכיר אותו, שבתוכו יש לו קווים קשוחים מדי. והפריקה הזו, היא באה כדי לנסות לשחרר אותו משהו שיום אחד הוא יגיע לזה. אז אתה מחפה. כי אם אתה מתחיל לנסות לשים לו גבולות, אתה מאבד אותו. ואתה רואה שלאט לאט הילד הוא פתאום הוא מה זה חוזר? חוזר חבל על הזמן, חוזר, ואתה ידעת כבר, אם אתה מסתכל מהצד, אתה מתבונן, אתה משחק אותה כי לא מבין, אבל אתה מבין שהוא ילד עם נפש מאוד מאוד ברורה וזה, אם הייתה קצת קשוח מדי איתו, הייתה מכניס אותו למקום קשוח מדי. זאת אומרת, זה שיש לך הסתכלות פנימית, זה מאפשר לך לכוון את האדם בפנים. טוב, שנזכה לעיגולי שמחה. Thank you.